אמן, אמן. דיברנו על אחדות, היה פה גיל דיקמן, בן הדוד של קרמל, ודיברנו על אחדות איתו, והנה עוד יוזמה שנועדה להגביר את האחדות. אנשי עסקים משני צידי המתרס, הם מבקשים לשלב ידיים ולשנות את השיח. נגיד בוקר טוב לענת צור סגל, אשת עסקים, יזמית ומרצה, שלום לך. שלום, שלום. לצידה שימי קאופמן, מנכ"ל עמותת VLU, נכון? value. value. אז זה כתוב אבל VLU או value? value זה ערך מן הסתם, כן? שתומכת ומזדהה עם התוכנית. אז חברות וחברים, ספרו לי. חבר וחברה, סליחה, אתם... כן, ענת. אז אנחנו באמת התארגנות פרטית של אנשי עסקים. פחות אהבתי את ההגדרה משני צידי המתרס, אנחנו לא רואים מתרס ואנחנו לא רואים צדדים. מקבל את התיקון. ואנחנו בעצם עוסקים בכלל בתחומי הון סיכון במסגרת העמותה. אנחנו עושים מנטורשיפ בתוכנית שבעצם נועדה להגביר באמת את הקשר בין ישראלים, יהודים בתפוצות. ובעצם החלטנו ביחד לצאת לקמפיין שנקרא סטופ פילוג. יש דף נחיתה, יש כבר קמפיין שרץ, יש כבר 13 עיריות שנרתמו לקמפיין הזה בשלטי חוצות. מה המסרים העיקריים? המסרים העיקריים הם קודם כל להפסיק את השיח המפלג. זאת אומרת, הקמפיין מדבר לא כל כך על מה אנחנו קודם כל מדברים, אלא איך אנחנו קודם כל מדברים. ועל כל נושא אפשר לדבר בצורה עניינית ולנסות להגיע להסכמות תוך כיבוד ורגישות לאינטרסים ולערכים הלגיטימיים של הצד השני, כשיש בינינו חוסר הסכמות. זאת אומרת, אנחנו לא חייבים להסכים על הכל, וכשאנחנו מדברים על אחדות, וכשאנחנו מדברים עליה ביחד, בואו ניצק לזה תוכן, ונגיד קודם כל, מה המשמעות של הביחד שלנו? קודם כל, המשמעות הראשונה שלו, זה שאנחנו מכבדים אחד את השני ומקשיבים אחד לשני, וזה המהות של הקמפיין. אז ספר לי, שימי, על הצד שלך, ואז נשאל את שניכם שאלה משותפת. כן. אני ראיתי פשוט את המעבר החד בין 6 לאוקטובר, 7 לאוקטובר, וכל התחושה של חידות שקרתה מיד אחרי זה. ובעצם רצינו לשמר על זה, ליצור את הדבר שבצבעים קצת יותר צעקנים מהכחול לבן שראים בחולצות, ואומרים בצורה חד משמעית, חבר'ה, אם אנחנו נחזור אחורה, גם זה מסוכן לנו, וגם אנחנו יכולים לשמר מה שהיה אחרי הטבח. א', כמה אנשים אתם, וספרו לי על הפעולות שאתם מבצעים בכדי להגביר את השיח. אנחנו פה נותנים לכם את הבמה הזאת כדי להעביר את המסר לכמה שיותר אוזניים ועיניים, אבל ספרו לי על פעולות נוספות שאתם מבצעים. מצוין, אז קודם כל תודה רבה. אנחנו כבר כמה עשרות אנשים, זה גדל מיום ליום. אנשי עסקים, יזמים אנשי עסקים, יזמים, אנחנו מתחילים לצרף גם אנשים חברתיים. אגב, הקמפיין כולו ממומן על ידי תרומות והירתמות של עיריות והירתמות של אנשים שבעצם עוזרים לנו להפיק ולהרים את הקמפיין הזה. וזה פשוט גדל כל הזמן. בדיוק, אני כל יום רואה איך הקבוצה הולכת וגדלה. אגב, אני רוצה להוסיף, הצבעים של הקמפיין הם צהוב ושחור. צהוב ושחור בטבע זה צבעי הזרה. החיות שיש להם, זה צבע הזרה, זה אומר סטופ, עד כאן, וזה באמת סטופ, זאת אומרת, עד כאן. בואו נדבר. שימי, מאוד מאוד מרגש אותי לראות אותך, עם החזות החרדית שלך, אי אפשר... אבא לעשרה גם. אבא לעשרה, אי אפשר להסתיר את זה. יושב ליד האישה היקרה והאצילית הזאת, ואנחנו יודעים שהחרדים עברו בשנה האחרונה, תקופה לא הקלה ביותר, נאמר, בתולדות היישוב הזה בישראל. אתה מרגיש שיש באמת אופק לשינוי ולחיבור עמוק אמיתי בין קהלים ומגזרים, שאולי מסיבות כאלה ואחרות הפכו לכותביים מאוד אלה לאלה? כן, אז קודם כל, ברמה שטחית, מסתכלים אחד על השני ונראים מאוד מאוד שונים. נכון. וזו תמונה נהדרת, לראות את שניכם פה יושבים ומשלבים ידיים, מטאפורית, באמת תמונה מרגשת. אני אגיד שככל שמעמיקים בקשר עם אנשים שונים, רואים כמה אנחנו זהים. כמה רצונות שלנו עמוקות, להיות אוהבים, להיות אהובים, להשפיע על העולם, לעשות טוב לעולם. זה מאוד מאוד זהה בצורה מעמיקה, ולכן ככל שאנחנו מעמיקים בקשר, אנחנו יכולים דווקא לראות את הזהות המשותפת. ולכן אני דווקא לא רואה בכלל את החיצוניות, אני רואה את הנשמה המאוחדת שלנו, ואני מרגיש את זה עם כל חלקי העם. נעשה הפסקה קצרה ונאמר, בשלומי צבע אדום, אז תושבי שלומי שצופים בנו בבקשה להיכנס מיד למרחב המוגן, להמתין לסוף ההזקה, אחריה, רק 5 דקות אחריה לצאת מהמרחב,
וגם מי שנוסע בכביש ושומע אותנו או צופה בנו עכשיו, בבקשה, לצאת מהרכב, להתרחק ממנו, למצוא מחסה וידיים על הראש. חברות וחברים, בוא נשתלב בשיחה הזאת. זו תמונה שאותי מרגשת. מאוד מרגש. לראות את ענת ואת ג'ימי פה יושבים פה, זה באמת מרגש. האם יש לנו כחברה סיכוי, על רקע השבועות האחרונים שאנחנו רואים שוב את הלהבות מתחילות לעלות, ושוב את הבחישה הישראלית הזאת, כל אחד מושך בנוצותיו של האחר. יש לנו סיכוי באמת להצליח ולייצר שפה חדשה ואחדות. רות, נתחיל איתך. טוב, אז אני אגיד קודם כל שזה באמת מאוד מרגש, מאוד משמח לראות אתכם, ואני חושבת שהקול הזה הוא מאוד מאוד נדרש בשיח הציבורי, ובאמת לשמוע את הקריאה הזאת זה משהו שמחזיר אותנו כל הזמן לבייסיק שאנחנו עם אחד, אנחנו יושבים פה על אותו ענף, ואנחנו חייבים לשמור עליו, אסור לנו בשום פנים ואופן לכרות את הענף שאנחנו יושבים עליו. אני חושבת שהסיפור, את קצת דיברת עליו, זה מחלוקת לשם שמיים. יש בינינו מחלוקות, הן לא הולכות להיעלם. אבל אם אנחנו מבינים שהמחלוקת שלנו בסופו של דבר צריכה לקיים את כולנו, אז השיח הוא לא מתבצע מתוך שנאה, מתוך המחשבה שהצד שמולי הוא או טיפש או רשע, או שניהם. בסדר? אלא איך אנחנו באמת מגיעים בסופו של דבר לפתרון משותף. יחד עם זאת, אני רק רוצה להגיד לכם משהו, אני חושבת שיוזמות כאלה, ותרשו לי גם להגיד גם את הדאונסייד, חייב למצוא איך הן באות לידי ביטוי במציאות, לא בשלטי חוצות. זאת אומרת, חייב להבין איך המנגנונים עובדים, ולשנות את המנגנון. לא להסתפק בזה שאתה נשאלת, כי עם כל הכבוד תודעה ציבורית עוברת תוך יום. יפה, אז אני רק אגיב על זה. כן, כמובן, בבקשה. יש לנו כבר שיתופי פעולה עם ארגונים שהם לוקחים את זה משם. זאת אומרת, יש נפגשים, את שיר הבנקי, ויש את גשר, ואנחנו משתפים פעולה עם כל הגופים שמתעסקים בשיח, ויוצרים את ההד הזה שחבר'ה, יש לנו את הצד הבא, בואו תשתפו פעולה. אז ענת, מי שצופה או צפה בנו ורוצה להירתם ליוזמה הזאת, איך יוצרים איתכם קשר? נכנסים לדף אינטרנט, סטופ פילוג. סטופ פילוג? סטופ פילוג. באנגלית או בעברית כן, כתוב? באנגלית. דווקא באנגלית. או עוצרים את השיח המפלג. עוצרים את השיח המפלג, ומשם כבר קל מאוד ליצור איתנו קשר ולהצטרף ולהדד, וכן, אנחנו קוראים לכולם להדד את המסרים האלה. אז גם לכם אני אומר, הבמה הזאת פתוחה בפניכם בכל פעם שתרצו לספר לנו על יוזמה או לעודד את האנשים בקריאה לאחדות. אנחנו נשמח לארח אתכם, אני אשמח לארח אתכם. ענת צור סגל ושימי קאופמן, תודה רבה לכם ויישר כוח. תודה רבה.